טוב, אז הרבה זמן שלא עשיתי סרטון ככה לערוץ, והאמת שעבר, לא זוכר כמה זמן, אבל מלא, ובא לי לעדכן ככה מה קורה עם החיים שלי עכשיו. היום ה6 לינואר 2026, ועברתי המון. אני בן 20, זה גם הייתי שפתחתי את הערוץ, אבל כאילו רגע עובדות על החיים שלי. כרגע אני בן 20, ושנת 2026 התחילה, ואני רוצה שדניאל בין ה-30 עוד 10 שנים יסתכל על הסרטון הזה ויהיה גאה אחו שרמוטה, ויסתכל על המטרות שהצבתי לעצמי היום ולהגיד שאכלתי אותם, כאילו בקטע טוב, אני הגעתי ליעדים האלה. אז ממש בא לי לראות את הסרטון הזה עוד 10 שנים, אז אני שמח שאני עושה אותו עכשיו, זה אבן דרך כזאתי. וזהו, אני אתקן שביום שבת, היום יום שלישי, יום שבת האחרון כזה, ממש כאבה לי היד וזה, ואז הלכתי למיון בבית חולים בחדרה. הגעתי למיון ולא כזה ציפיתי לי יותר מדי, אמרתי בסדר, קצת כואבת לי היד וזה, לא יותר מדי. מפה לשם נכנסתי לאשפוז של 4 ימים, ועשו לי ניתוח ביד וזה, הוציאו לי כזה את כל הזיהום. והייתי 4 ימים בבית חולים. היום יצאתי משם ואני מאושר לחזור לחיים האלה סוף סוף. כאילו היה 4 ימים קשים, שפשוט הייתי רק בתוך אותו חדר ואותה מחלקה, וזה היה פשוט קשה. ניסיתי לנצל את הזמן כמה שאפשר, ועבדתי על מחשב, ועשיתי הכל וזה, ואמרתי אוקיי, אני מפתח דברים ואני מתקדם על העתיד שלי וזה, אבל עדיין זה כל כך קשה להיות סגור באותו מקום ולהיות רק סביבה של סקנים וכזה, כאילו זה קשה. ממש קשה. אז היה איזה יום אחד שעבדתי המון על המחשב, התרכזתי ממש בעבודה, ערכתי, והיה איזה זקן אחד כזה שכל הזמן ניסה לדבר איתי וזה, והייתי כאילו בשלי ולא היה לי כוח לאינטראקציה, רק רציתי להתנתק כאילו ולעבוד. אז לא כל כך חסתי עליו חשיבות, ואז יום אחרי זה כזה קמתי בבוקר, ממש היה צעקות וזה במחלקה, ואז אני כזה צחצח שיניים, קם, מתעורר על עצמי, אז אני מגלה שהוא נפטר, כאילו כל המשפחה שלו הגיעה למחלקה וכזה היללו, כזה, זה היה נורא. קיצור, זה היה חתיכת כאפה, וזה רק הזכיר לי עוד פעם כמה המוות קרוב, אחי, הוא פה מעבר לפינה. אז אני מתחיל את שנת 2026 בלי שום, אבל שום פאקינג פחד משום דבר, כי אני באמת בידיעה שהמוות עוד רגע פה, אז אני עושה מה שפאקינג בא לי, ואני אגיע ליעדים שבא לי להציב, ואני אחיה חיים מאושרים כמו שאני רוצה לחיות, בתקווה. אז בגלל זה אני מעלה את הסרטון הזה. אז זהו, יש לי כמה יעדים לשנת 2036. רגע, אתם תחכו רגע. טוב, יש לי יעד ראשון שהוא להקים משפחה עם אישה ו2 ילדים לפחות. זה שאני אהיה בן 30, אני ממש מקווה שזה יקרה עד אז. זה קצת משהו שהוא כזה לא תלוי כאילו מרגיש שזה גם המון מזל, אז אני לא יודע. אבל זה ממש מטרה שבא לי משפחה עם ארוחת שישי כל הזמן, משהו יציב וכיפי ובית חם לחזור אליו. וילדים חמודים, לגדל אותם, ו2 כלבים בוודאות יש 2 כלבים. קיצור, זה מטרה הראשונה. מטרה השנייה זה שיהיה לי פשוט בית קרקע עם נוף לים, וכל המשפחה, מה שתיארתי מקודם, פשוט נהיה בבית קרקע עם נוף לים, וילה כזאת יפה. עכשיו אני לא הולך על מקום שאני אומר אני מיליארדר וזה, אני מלא כסף. אני יודע שאני אעשה כסף בוודאות, אז בא לי כאילו בית מפנק, בא לי בית כיפי כזה, עם חמין כזה וזה, משהו כיפי. חמין? לא. בסדר, נו, הבנתם, כאילו חמם טורקי כזה, כאילו אתה מכניס עצים וזה, לא זוכר איך קוראים לזה. קיצור, בית כיפי כזה, ואז הולכת עם ילדים לגלוש וזה. בא לי לדעת בגיל 30 ספרדית שוטף. היום אני בדאולינגו באיזה רצף של איזה 100 יום כזה, בא לי עד גיל 30 לדעת את זה כמו שפת אם, כאילו לדבר כזה שוטף ממש, זה משהו פלקס אחו שרמוטה לדעתי. מטרה רביעית זה ערוץ יוטיוב מצליח. אני ממש מקווה שעד גיל 30 אני אגיע לזה,
ואני יודע שזה לא עניין של מזל וכזה, זה נטו התמדה ופשוט לעשות פעולות. אז הנה אני פאקינג עושה פעולות מול המצלמה עכשיו, אני מדבר. והאמת שכאילו, הסרטון הראשון שהעליתי היה קרינג' ברמות, היה כל כך מוזר לי לדבר מול המצלמה, ועכשיו זה הרבה יותר טבעי, מה זה בטוב עם זה, כאילו, אני מסתכל על מצלמה, זה מוזר, אבל אני יודע שאחרי זה יהיה מבסוט, לא משנה, אני גם מצליח להביא את עצמי יותר באותנטיות, אז זה כיף גדול. זהו, אז עד גיל 30 ערוץ יוטיוב מצליח, לא יודע עם כמה סאבים להגיד, אבל כאילו ערוץ מצליח. מטרה חמישית, בא לי שיהיה לי השפעה על אנשים, שאני באמת אהיה בן אדם משמעותי בחיים של אנשים, ואני אוכל לעזור עם הידע שצברתי לאורך השנים והניסיון שצברתי לאורך השנים. כבר היום אני מרגיש שאני במקום כזה שיש לי המון ניסיון וידע שצברתי, כי אני חתול רחוב כזה כל החיים שלי, אז באמת עברתי המון ויש לי איך לעזור לאנשים לדעתי, אבל מרגיש לי שבגיל 30 זה יהיה כאילו פי כמה וכמה, אז זה בכלל יהיה מטורף. מטרה שישית, זה בא לי להתנדב בעמותות בזמן פנוי שלי, פשוט כאילו, בלי קשר לכסף, בלי זה, פשוט לעשות טוב אחי. פשוט לעשות טוב, כאילו קרמה טובה ולהתרכז בלפתח עמותות ולהביא כספים וזה, וגם פיזית לעשות, לא יודע, להרים זבל, כאילו שטויות כאלה. היום אני לא מצליח לעשות את זה, בשנת שירות עשיתי את זה מלא, וזה עשה לי ממש טוב. היום אני פחות במקום כזה, חייב להגיד, כאילו אני יותר מרוכז בעצמי, ואיך אני מפתח את עצמי, ואת החיים שלי, ואת הקריירה שלי, אז אני מקווה שבגיל 30 אני כבר כאילו יותר יהיה במקום של נתינה. היום אני קצת פחות במקום של הנתינה, אבל בסדר, זה גם סבבה. מטרה שביעית, שיהיה לי גוף חטוב אחוש שרמוטה, שאני אהיה בגיל 30, אני אהיה דילף, נראה לי אומרים דילף. בא לי כאילו, בא לי לרוץ מרתונים, בא לי להיות בחדר כושר, בא לי להיות כאילו, בא לי להיות מכונה, גם בגיל 30, לא רק היום, גם 40, 50 וזה, אבל כאילו בגיל 30, אני אהיה פסיכי נראה לי. ומטרה אחרונה, מטרה תשיעית, זה להמשיך לטייל בעולם ובארץ לבד, בדגש על לבד. החלום שלי, אני יודע שאני אטייל עם הילדים ועם האישה ועם חברים והכל, אבל לטייל לבד זה כל כך, זה פשוט אחרת, זה אשכרה הרפתקה שמוציאה ממך צדדים שאתה לא בהכרח מכיר בעצמך. אז בא לי להמשיך לשים על זה דגש ולטייל בכל העולם, לא בכל העולם לבד, אבל כאילו מלא לבד בעולם, ולהמשיך לחקור את העולם המטורף הזה. אז זהו, זה היה 9 מטרות שלי לגיל 30, ומעניין, וואלה מעניין, איך דניאל בן ה-30 יגיב לסרטון הזה. אולי הילדים שלי יסתכלו איתי על הסרטון הזה, וואי, לא, וואי, זהו. רגע. לא שאני צריך כאילו להתחתן עוד 8 שנים, ואז 7 שנים אפילו. קיצור, מגניב מאוד, תודה שצפיתם, אם צפיתם, על הזין שלי. האמת, לא אכפת לי כמה צפיות יהיה לזה, גם אם יהיה לזה 10 צפיות, באמת שזה לא בשביל זה, נטו בשבילי לעוד כמה שנים לראות את הסרטון הזה, ולצחוק ולחייך. אז זהו, יאללה, ביי.